Octubre en Jerusalén. גיא, שלום. יש פה סיפורים שאני לא מכיר אותם. מה זה הסיפור הזה? זה עוף אוסטרלי שנקרא אימיו, או שיש כאלה שקוראים לזה אמו. זה עוף מאוד עתיק שקיים מיליונים של שנים. המקור שלו זה אוסטרליה, ומשם הפיסו את זה לעוד ארצות. מה הם עושות את הציפורים האלה? הם עושות משהו טוב? קודם כל הן טובות. הן באוסטרליה משוחררות בעיקר בטבע, והן חברותיות. בוא נשאל אותם, מה שלומכן? אין תגובה. ואני רואה פה משהו אחר. יש פה את בגדי, זה גדי עיוור, שבגלל שהעדר בעצם של העיזים דוחה אותו, בגלל שהוא חלש, הוא עיוור, הוא לא רואה, אז הוא אימץ את האימיו. הוא בא לפה כל הזמן, אוכל איתם, שותה איתם, משחק איתם. אתה פה מדבר על אחוות הגזעים. גדי אפריקאי עם עוף אוסטרלי. אני איתך היום לא רק כדי לדבר על הציפורים היפות האלה, או על הגדי העיוור, שהוא יהיה בריא, אלא על מה שאתה עושה, ושאתה גם תעשה בקרוב, במקום המדהים הזה, אתה מגדל דבר שאני בחיים לא ראיתי, זה לא פוני, זה נקרא סוס מיניאטורי. זה באמת השם שלו? כן, זה סוס מיניאטורי, שקיים כבר כמה מאות שנים. בהתחלה הם שימשו כעובדים במכרות, הם הובילו עגלות של פחם. בתוך מכרות, כי הם מאוד חזקים במשיכה, והם גם קטנים, יכולים להיכנס לכל מקום. היום בחול זה מאוד מפותח בקטע טיפולי, הם מאוד חברותיים לילדים, מטפלים איתם בילדים, עוזרים להם עם כל מיני בעיות. היו בחירות בישראל לא בזמן. הם הצביעו? פתק לבן. מבחינתם, אם יש תערובת ויש חציר ויכולים לצאת לשמש, זה לא משנה מראש ממשלה.